חיי הקהילה היהודית ברומניה מיהילה דינקה בוז'נארו, שוחחה עם אדריאן גרון, מנכ"ל המרכז הקהילתי היהודי בבוקרסט, מרכז שבשנת 2017 חגג עשר שנות פעילות. המרכז הקהילתי היהודי בבוקרסט, מוכר גם בכינוי JCC, מציע כבר מ-2007, מאז הקמתו, כתוצאה של שיתוף פעולה בין הפדרציה של הקהילות היהודיות ברומניה וה-American Jewish Joint Disciation קומיטי, שלל פעילויות וביניהן תרבות יהודית, מסורת ומנהגים, חגיגות ישראליות, הכל בסביבה מודרנית ומרגיעה. השנה שעברה כנראה הייתה שנה יותר עשירה באירועים, כי זו הייתה שנה שבה ה-JCC חגג עשור של פעילות. אפילו אם יודעים שיהיה קשה, נבקש מאדריאן גרון שיספר לנו על מה שקרה בכל השנים שעברו. אני מודה כי עשר השנים שחלפו מאז פתיחת שערי המרכז הקהילתי היהודי בבוקרסט עפו מהר. לא האמנו שמלאו לנו עשר שנות פעילות. נדמה שאתמול תכננו את הפעילויות של השנה הראשונה, ואומנם כולנו ידענו שזו הייתה שנת יובל, עדיין זה הפתיע אותנו קצת. ציינו את עשר שנות הפעילות בסדרת אירועים מיועדים לקבוצות שונות, מבחינת גיל שבהן אנו מתעסקים, ילדים, מבוגרים, היו אירועים רבים במטה שלנו. האירוע החשוב ביותר היה סיטל הסופרן שרון עזריאלי שביגרה בפעם הראשונה בבוקרסט. לא רק שהיא הגיעה במיוחד לאירוע הזה, אלא גם הופעתה הייתה בהתנדבות. המופע התקיים בחודש אוקטובר בבית הכנסת הקוראלי בבוקרסט. זהו מקום שנפתח מחדש לאחרונה אחרי השיפוץ ומייצג אותנו, את יהודי בוקרסט. היה אירוע מדהים עם השתתפות של כ-400 איש, ואיתו סיימנו את סדרת האירועים לציון עשר שנות הפעילות. אבל אנחנו כבר מתמקדים על העשור הבא, ואנחנו מקווים להשתמע בעוד עשר שנים, ואפילו מוקדם יותר. בהחלט משתמע הרבה יותר מוקדם. יש להזכיר שבשנה שעברה ארגנתם קורסים, מחנות קיץ, ותמשיכו לארגן אותם גם בשנת 2018. בדיוק. מאז 2017 התחלנו בסדרת תוכניות שקיימות עד היום, שהפכו לסמל שלנו במובן מסוים. מדובר במחנות הקיץ שאנחנו מארגנים, מחנות קיץ לפי קבוצות גילאים שנהנות מהצלחה גדולה. ב-2017 הגיעו אליהן מעל 750 משתתפים, יהודים מכל רחבי רומניה. זה היה שיא עבורנו, מספר המשתתפים הכי גדול מאז התחלנו. זאת הוכחה שהעבודה שלנו מביאה תוצאות. אנחנו מצליחים להביא יותר ויותר חברים סביב הקהילה, המסורת והערכים היהודיים. זו בעצם המטרה שלנו. לשמר את הזהות היהודית ולהביא הלאה, הן דרך חינוך, הן דרך מחנות קיץ או אירועים קהילתיים. בואו נפרט מה קורה במחנות הקיץ ואילו קורסים יש ב-JCC. מטרת מחנות בראש ובראשונה היא לחנך. מדובר בחינוך בלתי פורמלי, דרך משחקים ושיטות לא קונבנציונליות, מותאמות לגיל... גילם של המשתתפים. מצד אחד יש מטרה חינוכית, ומצד שני רוצים לאפשר למשתתפים לחוות סוף שבוע, ליתר דיוק שבת מסורתית, כי אין לרוב את ההזדמנות הזאת. יש לציין שהמשתתפים לא באים רק מבוקרשט, אלא מכל אזורי הארץ, מערים או עיירות שלצערנו אין כבר מזמן בהם חיים קהילתיים יהודים, ועבורם, עבור רוב האנשים שבאים מחוץ לבוקרשט, זאת ההזדמנות היחידה ללמוד משהו על המסורת והערכים. היהודיים. משמח אותי מאוד לראות שגם אחרי סיום המחנה, חלק מהמשתתפים ממשיכים לחגוג את השבת בביתם, ולפעמים הם מראים לי, הנה, אפינו חלות והדלקנו רירות, שבת, כמו שלמדנו לפני כמה שבועות במהלך המחנה. אלה הדברים שנותנים לנו את הכוח להמשיך הלאה. ומה הם לומדים בקורסים שלכם? אנחנו מארגנים במסגרת המרכז היהודי בבוקרסט קורסים מאוד מגוונים, מיועדים למבוגרים וגם לילדים. לצערנו קורה שלפעמים אין מקום לקיים אותם. מדובר כאן בקורסים לעברית, כמובן, כי אנחנו מרכז קהילתי יהודי, אבל יש גם משהו מאוד מיוחד. כבר שנתיים שאנחנו מארגנים קורסים ליידיש. אני לא יודע אם יש עוד מקום אחר שמציע תוכנית לימודים של השפה הזו, במרכז ובמזנח... אזרח אירופה. עם מאוד מעט דוברים ברומניה. עם מאוד מעט דוברים, ובדרך כלל בגיל מבוגר מאוד. במרכז הקהילתי היהודי, מי שרוצה לחוות שוב את המסורת ואת ההיסטוריה, יכול ללמוד יידיש. כמובן, יש קורסי עברית לילדים ולמבוגרים, קורסי אנגלית, פעילויות ספורטיביות. במיוחד הוא רוצה לציין את הקורס... קרב מגע, שיטת לחימה ישראלית שכיום מפורסמת בכל העולם. זו השנה השנייה ברצף שאנחנו מציעים קורס הגנה עצמית כזה. לקראת הסוף אני רוצה להגיד יום הולדת שמח עבור שבע שנות פעילות של רדיו שלום, שצוין ב-10 בינואר. אכן כן, יש לנו הרבה סיבות לסמוח. הנה חוגגים שבע שנים לרדיו שלום ברומניה, שבע שנים של שידורים והתנדבות ברוח קהילתית. לפני כמה ימים התאספנו כאן קבוצת מתנדבים ודיברו על מה שהם עשו, על ההישגים, על כמה אנשים הוערכו בשידורים שלהם והעובדה שרדיו שלום מצליח לגייס על בסיס שבועי כל כך הרבה מתנדבים. זה הישג מרשים. ומעבר לשידורים שלכם ברדיו שלום, גם אנחנו מציינים שבע שנים של שיתוף פעולה בין רדיו רומניה הבינלאומי עם רדיו שלום. זה נכון, כשהגענו להחלטה להקים תחנת רדיו, היינו קצת עמומים, כי לא ידענו איך להתחיל, ואז פנינו לרדיו ארמניה בינלאומי, שענה לבקשותינו במהירות ובאהדה מוחלטת, ונתן לנו הדרכה בשלבים הראשונים. שמרנו על הקשר ועל שיתוף הפעולה, ובשנים שלאחר מכן, התקיימו קורסי הכשרה למתנדבים ש... עורכים שידורים, מארגנים בשיתוף פעולה עם רדיו רומניה בינלאומי. אנחנו גם כן משדרים בשידור חוזר את השידורים שלכם ומעריכים ומכבדים את השותפות הזו. תודה לכם.